בואו נדבר על כמעט 0 פלוס וכמעט 0 מינוס. הם מיוחדים, הם שונים מכל השאר, מכל הכמעטים האחרים. למה? בואו נראה דוגמאות. 4 פלוס. מה זה 4 פלוס? זה 4.000001. ו-4 מינוס זה 3.999999. שימו לב, 4 פלוס ו-4 מינוס, שניהם חיוביים. התחלתי מספר חיובי, שניהם חיוביים. בואו נסתכל על הדוגמה. מינוס 2 פלוס. טיפה יותר גדול מינוס 2, זה מינוס 1.99999. זה נשאר שלילי, זה לא משנה. התחלתי עם שלילי, סיימתי עם שלילי. מה זה מינוס 2 מינוס? טיפה יותר קטן ממינוס 2. זה מינוס 2.000001, עם יותר אפסים, כרגיל. אז שימו לב, גם פה, התחלתי מספר שלילי, וסיימתי מספר שלילי. הפלוסים והמינוסים הקטנים לא עושה שום הבדל. אבל, מה קורה? באפס. באפס, מה שקורה זה זה. שימו לב, אפס פלוס. מה זה אפס פלוס? זה 0.000001, אבל זה מספר חיובי. לעומת זאת, 0 מינוס זה מינוס נקודה 0.000001, אבל זה כבר מספר שלילי. 0 פלוס ו-0 מינוס מיוחדים, הם משפיעים על הסימן של המספר, אוקיי? שימו לב שאם זה 0, 0 פלוס זה פה. 0 פלוס הוא חיובי. 0 מינוס זה פה. 0 מינוס הוא שלילי. נורא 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 חשוב לשים לב שרק ב-0, 0 פלוס הופך את המספר לחיובי, ו-0 מינוס הופך אותו לשלילי. זה לא קורה בשום מספר ובשום כמעט אחר.